דבר אחד שגיליתי במהלך השבוע, לשמאל יש המון מוקדי כוח, יש לו את האקדמיה, יש לו את מערכת המשפט, יש לו גם את מוקד הכוח שנקראת A הידיעה, אוקיי? כי כל הפושים יוצאים עם משפחות החטופים רוצות ש, משפחות החטופים רוצות ש, משפחות החטופים דורשות ש, זה לא משפחות החטופים, יש משפחות חטופים שדורשות שנתניהו ילך הביתה, יש משפחות חטופים שחושבות שהמאבק מסוג זה מזיק לעסקה, ולכן צריך להגיד איזה A הידיעה לא שייכת לאף מחנה, ולא להשתמש בה כל כך בקלות. זו ממש לא הצרת משפחות החטופים, זו הנדסת תודעה, אנחנו כמו משפחות אחרות לא מזדהים, אף לא עם מילה אחת, לא מזדהים, מאמינים שההצהרה הזו היא נזק, זו הצהרת חלק ממשפחות החטופים. אגב, גם פורום תקווה, יש גם פורום נוסף, כן, פורום, זה טל גלבוע, היא לא בפורום תקווה, אבל יש גם פורום תקווה, פורום תקווה מאגד משפחות חטופים, דורש מכל כלי התקשורת והעיתונאים שמדברים על ההפגנות והפעילות של משפחות חטופים, להפסיק להגיד משפחות החטופים, אלא לומר משפחות של חטופים. פורום תקווה טוען כי מספר משמעותי של משפחות חטופים עמומים מהפעילות הפוליטית, שבחרו משפחות חטופים לפעול החל מהערב.